פורסם דוח מטעם משרד ראש הממשלה על הוצאות המעונות של ראשי הממשלה, והתגלה כי ההוצאות של בנט ולפיד ביחד על ביתם היו פחות מחצי ההוצאות של ראש הממשלה נתניהו. ולמה אני נזכר באפיזודה הזאת? כי עכשיו מתברר שבני הזוג נתניהו עוברים לגור באחד המלונות הכי יקרים בארץ, הוולדורף אסטוריה בירושלים, כי ביתם בירושלים עובר שיפוץ. האם זה מוצדק? תכף נשמע את בני. לפני כן, אחד מראשי המחאה, משה רדמן, שלום. ערב טוב. אז עושים שיפוצים בבית הפרטי שלו בעזה, ולכן הוא הולך למלון. מה בעצם רע בזה לדעתך? תשמע, מה שאנחנו רואים כאן, קודם כל חשוב שהציבור יבין. ראש הממשלה ורעייתו עזבו את המעון הפרטי שלהם, שהמדינה משלמת עליו בקיסריה, והמעון הפרטי שלהם השני, ברחוב עזה בירושלים, שגם המדינה משלמת ומשפצת להם, והמעון בבלפור, שהוא הרשמי, שגם המדינה עכשיו משפצת. יש לנתניהו 3 מקומות לשהות, אבל כולם בשיפוצים עכשיו על חשבוננו. אז הם החליטו שלא מספיק ללכת למלון, נגיד, אתה יודע, סביר, שהאדם הסביר היה הולך אליו, אלא למלון הכי יקר בירושלים, כי לא נוח לנתניהו לנסוע מקיסריה לירושלים. זה דוגמה מצוינת בעיניי, זו דוגמה מעולה לאיך הזוג הזה הולך ומתנתק מהעם. אנחנו רואים כאן מנהיג פשוט מנותק. אנחנו רואים את זה בזה שהוא יוצא לנווה עתיב, אז הוא לוקח את כל היישוב וסוגר אותו לעצמו. אנחנו רואים את זה בזה, הוא הולך לרמות, אז הוא סוגר עשרות חדרים בכל מקום. אנחנו רואים את זה בזה שהוא מחליט לא לדווח לציבור על המצב הבריאותי שלו, לא לדווח על ההוצאות של הלשכה שלו. פשוט אנחנו רואים מאפיינים הולכים ומתגבשים של דיקטטור בהתהוות, וזה דבר עצוב מאוד. אנחנו כמובן משלמים את זה. לקחת את זה רחוק, דיקטטור. כולם מה הוא אומר? קיסריה זה לא אופציה, זה רחוק. בכל זאת, גבר מעל גיל 70, שייסע כל יום בסוף יום עבודה על קיסריה, בעייתי, לא סביר. הוא לא צריך לנסוע כל יום, יש מסוקים, יש הרבה דרכים להעביר את ראש הממשלה, שהם בטוח יותר, הדרכים האלה יותר זולות, מלשלם על כנראה קומה שלמה. אני מזכיר לך, נתניהו, זה לא שהזוג נתניהו הולכים עכשיו לוולדורף אסטוריה, והם לוקחים שם איזה חדר קטן. הם לוקחים כנראה קומה, עם מאבטחים, ועם לשבש את כל העולם. הדברים האלה עולים מיליונים. עכשיו, מה שעצוב לי, אמנון, שהערך הבסיסי של שקיפות של נבחר ציבור פשוט נעלם. אצל משפחת נתניהו זה לא קיים. כמה עלה הטיול ברמות? כמה עלה הטיול בנווה עתיב? כמה עולה לנו עכשיו הסיבוב הזה בבית מלון יוקרה? כמה הדברים האלה עולים לציבור בזמן שאין כסף למורים ושנת הלימודים כנראה לא תיפתח, שאין כסף למיון קדמי בדרום ובצפון, שאין כסף לכל כך הרבה דברים במדינה הזאת, לילדים אוטיסטים, לתת להם עוד 45 דקות ביום לימודים. זה פשוט הזוי כמה הוא מצפצף על כולנו. דרך אגב, הוא לא מצפצף עליי או על המחאה, הוא מצפצף גם על אופקים וגם על שדרות וגם על דרום תל אביב וגם על קריית שמונה וגם על קיבוץ חולדה. הוא מצפצף על כולם באותה מידה. אני תוהה אם אתה כל כך כועס בגלל זה, או על רקע מה שעשו לנפתלי בנט עם הדיווחים המוגזמים על המבצר ברעננה, מה שהתברר בסוף כעורבא פרח. כי יכול להיות, אתה יודע, שיש צרכי ביטחון שאומרים שצריך לשפץ את הבית בעזה, ולכן הוא הולך למלון. קודם כל לגבי בנט, הוכחנו כבר, אני אישית הוצאתי גם סדרת סרטונים, שזה פייק מוחלט. בסוף מתוך ה-48 מיליון שעלה כל הסיבוב הזה של בנט ברעננה, הרוב הגדול, אם אני זוכר נכון, באזור ה-35 מיליון, זה בכלל על הבטחה, על מאבטחים, על השכר שלהם, הכניסו לתוך התחקיר. אז לבנט שטות אדם, על זה ששמו מחסומים בשכונה ושילמו מהמאבטחים, כי מה לעשות, מאבטחים היו מאבטחים אותו גם בירושלים וגם ברעננה, אבל הזוג מנתניהו שופך כסף ציבורי בהיקפים חסרי תקדים, והעולם שותק. הציבור אפילו כבר לא מצפה מנתניהו שייתן דין וחשבון על הבזבזנות הזו, וזה כואב הלב, זה כואב הלב שפעם היו לנו מנהיגים צנועים שמעריכים את הקופה הציבורית, והיום יש לנו מנהיג שכמו שאמרתי הוא דיקטטור בהתהוות, שמצפצף על הכסף שכולנו. שמע, אני זוכר את הנשיא יצחק בן צבי, שגר בצריף, כעיקרון, כאידיאולוגיה, שרצה לגור במקום כזה. איפה זה ואיפה אנחנו? בני בגין היה נוסע באוטובוסים לכנסת. בני בגין היה נוסע באוטובוסים, והיום תראה לאן הגענו. זה עצוב, אבל זה חלק מתמונה יותר גדולה, אמנון, וזו הבעיה האמיתית. תפגינו מול המלון עכשיו שהוא... אנחנו נפגין, בוודאי. לכל מקום שנתניהו ילך, אנחנו נגיע להזכיר לו כמו מראה. אתה לא ראוי לעם הנפלא הזה. פשוט לא ראוי. הוא נהיה לא ראוי יותר מיום ליום. משה רדמן, תודה רבה לך. תודה רבה.